התרגיל הראשון עוזר לשיפור ראייה מטושטשת, הקלה על כאבי ראש, הפחתת כאבי שיניים, מגביר עמידות למחלות דלקתיות. התרגיל השני גורם לשיפור תפקוד הלב, מפחית תחושה של אי-נוחות בחזה. התרגיל השלישי משפר זרימת הדם וצ'י באצבעות הידיים ובעינות, עוזר למנוע ולטפל בחוסר תחושה באצבעות. תרגיל הרביעי, אותה השפעה כמו תרגיל הקודם. תרגיל החמישי מאט את תהליכי הזדקנות של העצמות. מקל על כאבים בחלק העליון של הראש. מרפא שרירי הצוואר. תרגיל השישי מסייע במניעת הסוכרת. שיפור תפקוד האיברים הפנימיים. תרגיל השביעי עוזר להתגבר על העייפות, ממריץ וממלא באנרגיה.